תודה, לילה טוב מאוד לכם פטריוטים ולכם בבית. הלילה יהיה איתנו אלון גל וגם השרה לשוויון חברתי מירב כהן. תבואו, יש שווה, זהב. לילה טוב מאוד, מתחילים מיד. יואו, לילה טוב, לילה טוב מאוד. כאמור, הלילה תהיה פה איתנו השרה לשוויון חברתי מירב כהן. אנחנו נשמע על כל הדברים הטובים שהיא עושה, והיא גם תספר לנו על דברים טובים שאחרים עושים. יהיה מרגש, אלון גל יהיה פה הקואוצ'ר הלאומי עם עצות לקראת סוף השבוע. זהו, רק דיברתי על זה וכבר אני מרגיש מועצם. וואו. וכמובן עוד הרבה דברים טובים יהיו פה, אל תלכו לשום מקום. עזבו בחירות, אמריקה, עזבו ריבים על התקציב, בלגנים בכנסת. הנה בשורה טובה, באמת. איקאה פותחת את הסניפים היום. וואו, אוקיי, אמנם באופן חלקי, השבוע מחלקת כלי בית ותחזוקה, בשבוע הבא מחלקת ילדים, אחר כך מחלקת ארונות. בקיצור, אתם מוזמנים להרכיב את כל החלקים בעצמכם בבית, מזל שיש הוראות בחוברת שמגיעה עם משלוח עד אלינו. שימו לב למילון האנגלי קולינס, שבחר את מילת השנה של 2020. וואו, אני יודע שהרבה מכם עכשיו ממש במתח לגבי התוצאות, בכל זאת הודעה דרמטית, איזו מילה זאת תהיה? אבל לא, מילת השנה לא הייתה חיבוק, לא חופשה, וגם לא לחלוק כפית כשאוכלים גלידה עם אנשים זרים. היא הייתה, טופים בבקשה, תראו מופתעים, סגר! כן, מילת השנה היא סגר. איך הם חשבו על זה? מוזר, כנראה היה להם הרבה זמן בבית, בזמן הסגר. זה נראה שהעולם משתגע, נכון? או לפחות מתחיל לחטוף כל מיני מכות משונות כאלה. תראו את זה, נערות באדום, כן? הם נצבעו באדום ברוסיה בצבע דם. וואו, ואת זה תראו באתיופיה, נלחמים בה הרבה. כן, טוב לשמוע שצוות ישראלי, כן, כבר יצא לשם אמיתי, כדי לעזור. משה ואהרון בתגובה, חובבנים, עד שצפרדעים לא קופצות מהכיור ובחורות לא נופלים ככה סתם ברחוב, אל תדברו איתנו, אנחנו בחלט. מכות נופלות עלינו. אז אחרי ששוודיה, רוסיה, אתיופיה, כן, ממש אפשר ללכת לאיבוד. אז זה הזמן לקצת במין בינלאומיות משלנו. תראו את זה. אנחנו נגיד תודה לנועם ברדין, מנכ"ל ווייז הפורש. כן, זה הזמן למנהיג חדש, אוקיי. ווייז, חברה ישראלית שמביאה לנו המון גאווה בעולם. בזכותה אנחנו עדיין עומדים בפקקים, אבל לפחות יודעים כמה זמן זה ייקח. בטח הודעת הפרישה שלו הייתה, חברים, אני מחשב מסלול מחדש. שובב אתה. והצוות ענה לו, הכל מוכן, התחל בנסיעה. אנחנו מקווים, נועם, שתגיע ליעד בזמן, ומאחלים לך מכאן המון הצלחה. צא לדרך! הנה משהו מדהים, מדליה לחולדה. זוהי חולדה אפריקנית בשם מגווה, שהיא קיבלה מדליה על שהצליחה לגלות עשרות מוקשים בקמבודיה בזכות חוש הריח המפותח שלה. טוב לדעת שלמישהו בגלובוס יש עדיין חוש ריח, כן? היא הפגינה אומץ, אינטליגנציה וגם יכולת ניווט מדהימה. כרגע היא שוקלת לפרוש ומחפשת את התפקיד הבא, אולי מנכ"לית ווייז. הרי בעכבר היא כאילו יודעת כבר לשלוט, אז מה הבעיה? יאללה, קדימה. חברים, קלטת את התאריך היום? ה-11 ל-11, כן? הם עניינם, זה קצת מיסטי, לא? זה לא סתם. היום הזה, זהו יום הרווקים הסיני. זה כתוב בסיני, רואים את זה? כן, זהו חג הרווקים. כאילו אחד, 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 הכל כזה, צריך לחבר. יפה, עפו על עצמם. מדהים לחשוב איך כאילו טרנד קטן ומקומי שהתחיל בסין, הופך ככה ומופץ לכל העולם, ונהיה דבר עולמי. ממש התפשט כמו מגפה. אוי. אבל זה לא הדבר היחידי שקורה היום, שימו לב, כן, כן, היום זהו גם יום הרוקח הישראלי. Save the date! מי שצריך תרופות, ואני אומר, למה להפריד? יום הרוקח, למה? למה להפריד? הרי גם ככה הכל גלובלי ומעורבב. אולי נעשה יום הרוקח הסיני, או יום הרווק הישראלי, או אולי יום הרוקח הרווק. אני מדמיין את זה, שונסוני בבתי מרקחת, נרשמים יהיו בניחוח ורדים, אנטיביוטיקה ככה בטעם יין, משחות החתלה, עפות באוויר, בומבוניירות. אוקיי, שלום למישהו שיודע בהחלט מה זה להיות רוקח, ולא סתם, רוקח הוותיק ביותר בישראל, לילה טוב מאוד ללואיס מחט. שלום, שלום. שלום לואיס על קו הטלפון, מה שלומך? בסדר, בסדר,
אני בסדר גמור, תודה רבה, אני בהפסקת צהריים. אתה בן 80? כן. עד 120, ידידי. תודה רבה, תודה. כוחך במותנך, ברכות קודם כל על היותך, קודם כל הרוקח הוותיק, אבל גם זה יום הרווקים הלאומי שלנו. איך אתה מרגיש ביום החג הזה? אני מרגיש בסדר גמור. אני כאן בשביל לשרת אנשים, ושאנשים יבואו לבית מקחת ולקבל שירות כמו שצריך. אני יודע שעלית מאפריקה ב-1976. הרוקחות כבר הייתה במחשבה? הייתי לוקח בדרום אפריקה גם. יפה, וואו, זה משהו שורשי כזה, גם האבות והברץ במשפחה העניין הזה? לא, לא, אין, אין. אבל אמא שלי בא מלטביה, מליטא, ומקרובנה מליטא, והם התחתנו. אם אתה רוצה לשמוע את כל הסיפור, זה סיפור ארוך. אין לך זמן בשביל זה. לא, אני אשמח, אבל אני יודע שאנשים שממתינים למרשם, אתה תפסנו אותך באמצע עבודה. תגיד, הנכדים... לא, אני הלכתי לאכול, אמרתי למישהו אחראי שאני אראה קצת יותר לכמה דקות. אז בתיאבון, אין מסיחים בשעת הסעודה, אז אל תאכל תוך כדי ש... תאכל רק כשאני מדבר. תגיד, יש לך 8 נכדים, נכון? והם רוצים להיות רוקחים? כאילו, אתה מחלק להם תרופות חופשי? לא, כולם בהייטק. ילדים שכולם בהייטק. כולם בהייטק, ותרופות? יש לי אבא, 5 נכדים ונכדות שהם בצבא כרגע. תגיד, הילדים, אתה מארגן להם ככה תרופות בצד כזה, בסתר? לא. אסור. הם כולם בהייטק. אבל, לואיס, תגיד, אתה, היום, בימים הבאלה, אתה מרגיש באמת יותר לחץ? אנשים באים לקנות יותר תרופות? או שדווקא שומרים... כן? הרבה. איזה תרופות קונים בעיקר? הם קונים 3 חודשים מראש. וואו. רק לא לבוא כל יום. ואיך האנשים, איך הם מגיבים ככה כשפוגשים אותך, שאתה מאיר פנים, מסביר פניך? אני מנסה להרגיע את כולם. הם לחוצים? כולם ירגיש שהם לא לחוצים, וזהו. היית מחליף מקצוע למשהו אחר, או שאתה נעול על... היום בגיל 80, מה אני מחליף? לא יודע, היום זה פופולרי, אי אפשר לדעת. עד כמה אתה אוהב את זה? אני רוקח, ואני עמוד רוקח, ואני אוהב את המקצוע, ואני רוצה רק לשרת אנשים, שיהיה לכם טוב. איזה יופי. לואיס היקר, תודה רבה לך. אנחנו מאחלים לך שלא תזדקק לתרופות, שהמשכורת לא תלך לשם, כן? לא, אל תדאג, כל בסדר, שיהיה לכם רק טוב. שיהיה לך רק טוב, תודה שהיית. Be safe. אז בתיאבון לך, תמשיך לאכול, לך לקינוח. אנחנו מודים לך, רוקח הוותיק בישראל. מתי שנוח לך? אנחנו עכשיו לייב, אתה יכול לרוץ לראות מהר. מה, דיבה לייב? תודה, כן, אנחנו עכשיו ממש, תודה רבה, תודה. לפחות שיקליט, תגידו לו מראש. עוד מעט תהיה איתנו אלון גל, אבל קודם, היא שירתה בגלי צהל, הייתה מנכ"לית ארגון אמון הציבור, ממייסדי ומובילי תנועת התעוררות בירושלים. קבלו את השרה לשוויון חברתי, מירב כהן! לילה טוב לשרה מירב כהן. לילה טוב, גיל, אני מתרגשת להיות כאן. יאו, אנחנו מתרגשים שאת פה. אני גדלתי עליך, אז לפגוש מישהו מהקומדי סטור זה בשבילי אירוע. יאו, תענוג לנו שאת פה. את השרה הכי צעירה לדעתי ever, נכון? אם מותר להגיד את גילך, אסור, אני... מותר, מותר. אני לא מתביישת בגיל, אני כל שנה שלמדתי בה הרבה. אבל כך אמרו לי, מקרב אנשים, אבל לא בדקתי את זה אישית. לא בדקנו, ממש אנחנו נבדוק, אבל זה גיל צעיר לכל הדעות. כן. איך, ועם כניסתך לתפקיד, 4 ימים אחרי קיבלת מתנה נפלאה. ענקית, ענקית. נכון? עמרי, הבן נולד. נכון, נכון. האמת היא שלא יכולתי לדמיין שהכל יצא ככה ביחד. מתנה ענקית. תגידי, מה זה שוויון חברתי, תכלס? נו, אנחנו יודעים שיש הרבה מדינות דיברו על זה, וחלק חרטו על דגלן, וזה לא ממש הסתדר להם.
אז אנחנו פועלים בשלושה תחומים מרכזיים. קודם כל, האזרחים הוותיקים, שלמענם אני בכלל נכנסתי לפוליטיקה. אני הגעתי מכל הכיוון של מניעת עושק קשישים וניצול כלכלי של מבוגרים, אז זה תחום אחד. והתחום השני שאנחנו מתמקדים בו זה נשים, איך אנחנו מפסיקות את האפליה כלפי נשים ומקדמות אותם בכל מקום באשר הוא. והתחום השלישי זה פיתוח כלכלי וחברתי של המגזר הערבי. ואלו שלושת התחומים שבהם אנחנו מתמקדים, יש המון עבודה, ובשבילי זו זכות גדולה כל בוקר לקום ולפעול למען השוויון במדינת ישראל. יפה, והממשלה הנוכחית ככה, מה דעתך עליה? איך אנחנו... היא קשה, היא ממש קשה. אני חייבת להיות אמיתית. ועם זאת, זו זכות לפעול מתוכה, בעת כל כך קשה למדינת ישראל, לפחות אנחנו יכולים להושיט יד להרבה אנשים שזקוקים כרגע לעזרה. אנחנו מצליחים לעשות על אף הקושי בממשלה, והלוואי ונצליח להתעלות מעל כל זה. אמן, אמן. תגידי, השוויון החברתי, איך באמת אפשר להגיע, למשל, לפריפריה, שיהיה מחשב שם, במיוחד בתקופות האלה של זום ושל לימוד, איך אפשר להגיע באמת שיהיה מחשב לכל ילד שם? איך אפשר לקשישים שכרגע הם במצב היום בתקופה הזאת? מה באמת אפשר לעשות? אז באמת סביב המבוגרים נחלק את התוכנית עבודה שלנו בזמן קורונה, שזה זמן משבר וצריך לפעול מהר, ואין זמן לעבודת עומק, אלא צריך לספק תוצאות מהר, לבין תוכנית עבודה יותר ארוכת טווח. בתקופת הקורונה, קודם כל, עבדנו מאוד חזק על כל מה שקשור לבתי אבות. אני לא יודעת אם אתה מודע לזה, אבל בגל הראשון, 56% מהנפטרים היו מבתי אבות. ברור. היום, תודה לאל, אנחנו כבר ב-30%, הצלחנו להגן עליהם הרבה יותר טוב, אנחנו נמשיך להוריד את זה בעזרת הרבה מאוד בדיקות, ואנחנו מהבוקר עד הערב מתעסקים בזה שבני משפחה יוכלו לבוא לבקר, ושיינתנו להם את החיסונים, ושיש שם כוח אדם מספיק, כן, היום עובדים סיעודיים מספיק, ושיהיה את כל הכלים שצריך בתוך המוסדות הללו, ולמען המבוגרים שנמצאים בביתם, אנחנו מבוקר עד ערב עוסקים בלהגיע אליהם, להתקשר אליהם, לשלוח אס-אמסים, לעשות מיפוי של הצרכים, להעניק סיוע נפשי, שבימים האלה באמת הם תקופה מאוד ממושכת בבית, לבד, סובלים מבדידות קשה. תכף אנחנו ניגע עוד בקשישים. רציתי לשאול, בתקופת ההתנתקות, את היית הדוברת החברתית והכלכלית של שרון, נכון? נכון. איפה יותר מאתגר? תפקיד הזה? וואו, זו שאלה טובה. זו גם הייתה תקופה מאוד קשה, נפשית. הייתה תקופה שבאמת אנשים נעקרו מביתם והפסידו את כל החלומות והנכסים שלהם. אני מרגישה שאז היה יותר קשה, כי זו הייתה החלטה של הממשלה. והיום זו איזושהי גזרה שנגזרה אלינו מבחוץ, ואנחנו מתמודדים איתה, אפשר לומר, מתמודדים יותר טוב, פחות טוב, אבל זה באמת החלטה שנגזרה אלינו, ושם זו הייתה מדיניות, וזה היה הרבה יותר מורכב להסביר את זה ולבצע את זה. יפה, תשובה עמוקה. יפה. תסתכלי שלי, אני רוצה לראות, מכירה, את מזהה את ה... הילדה הזאת? מאיפה הבאתם את זה? מזהה. תמונות של פעם, נו, מה אתה אומר, אני דומה לעצמי או לא? זה מתוך אלבום החתונה אפילו, הזמנת החתונה. נכון, נכון, נכון. עם יובל. נכון, אהוב ליבי. איך הוא מסתדר, יובל? בוא נדבר רגע על יובל, תמונה מקסימה. איך יובל מסתדר בשלושה ילדים, אחד טרי. כן, האמת אז שהוא... אז הוא מתפקד... הוא הגיבור שלי. אני באמת, אני התחתנתי עם סופרמן. כל מי שמכיר חותם על מה שאני אומרת עכשיו. הוא גם מטפל את כל הבית, וגם לפני שיצאתי לדרך הציבורית הזאת, אתה יודע, קיבלנו את ההחלטה הזו ביחד. אמרתי לו, אתה סגור על זה? אנחנו הולכים על זה ביחד, אני אהיה פחות בבית, אני אצטרך גיבוי, יהיה קשה. נתן את ברכת הדרך. נתן את ברכתו, אבל הוא עומד בזה יום-יום. אני זוכרת שאפילו ביום שלמחרת, אחרי שהסכמתי לרוץ לכנסת, הייתי אמורה להיות הורה מלווה להצגה של הגן. ובאותו יום למחרת הוא כבר נאלץ להחליף אותי באותה הצגה. והוא עשה את זה באהבה גדולה, ומאז הוא מחפה בלי סוף. הוא הבן אדם הכי קרוב אליי, החבר הכי טוב שלי בחיים. איזה יופי. ובאמת, אין בוקר שאני לא מודה לאלוהים שפגשתי את השותף הזה. יפה, אפרופו ריצה, לרוץ לא לרוץ, את בחורה יותר של סניקרס או של עקבים? כאילו, באת עם עקבים או עם נכון, סניקרס? נכון, אבל אני בחורה של סניקרס. אתה רואה, הג'ינס עוד לא הצלחתי להיפטר ממנו, אבל כדי שזה עדיין ייראה מכובד, אני בכנסת, אז אני... אז חצי היילי וחצי... כן, אני, בטבעי שלי אני נעלה שורש. סנדלי שורש. אז זה לא הריס, בין הריס לבין הייליס כזה, זה יותר רע. תשמעי, אנחנו יודעים שאוהבים לדבר הרבה בכנסת, זה כאילו חלק מהעניין, הדמגוגיה כמובן.
ואנחנו פה מתעסקים בטוב, אנחנו רוצים באמת... שזה נדיר וממש כיף. אנחנו מאוד מאוד משתדלים. אני מודה לך על ההפסקה הזו ביום להתעסק בטוב. איזה כיף. אז אנחנו משתדלים. תכף אנחנו ניגע בעניין הדמגוגיה, אבל אני מבקש ממך עכשיו, 25 שניות, מיד יהיה לנו פה שעון, זה פינה שאנחנו עושים, חונכים אותה פה איתך, שפוליטיקאי שיבוא ויתארח כאן, אנחנו מבקש ממנו לדבר טובות על מישהו מהצד השני. אוקיי, נגיד אני לוקח סתם יושב ראש הקואליציה, מיקי זוהר. כן. אוקיי? מיד יופיע השעון, תוכלי לעמוד במשימה, 25 שניות. בטח. זה לא הרבה. בטח, כן? אני אפילו בקלות. באמת? אז אוקיי, 25 שניות, בוא נריץ את השעון. מעכשיו. קודם כל, אני חושבת שהדמות הציבורית שיוצאת החוצה של מיקי זוהר היא לא מישהו באמת. הוא בן אדם מאוד מאוד נחמד, מצחיק, אדיב. יצא לי כמה פעמים אפילו שהוא עודד אותי ברגעים קשים בפוליטיקה הישראלית. ואני חושבת שהוא יותר רגיש מאיך שאנחנו רואים את זה כלפי חוץ. ואני מאחלת לו שהציבור יזכה לראות את האופי האמיתי שלו. יפה, עמדת בזמן, עמדת בזמן, ובאמת חשפת משהו. תכלס, אתם במזנון הכנסת, אנחנו רואים את הוויכוחים בבית, אנחנו רואים את האשן והאש, אבל במזנון אתם סחבקים בסך הכל. כן, כמעט עם כולם, אתה יודע, בני אדם תמיד אפשר למצוא, אבל בסך הכל אנשים טובים, וכולם אוהבים את מדינת ישראל ופועלים למענה מהזווית שלהם, ועם הרוב גם אין מחלוקות, אתה יודע, באמת על 80% מהנושאים מסכימים. זה אמיתי. כן, במזנון, כאילו יותר זה קורה. נכון, צריך לזכור שכשכולם מול, כשהזרקורים נדלקים, אז לפעמים משרת את שני הצדדים להתנגח אחד בשני. זה ווין ווין לשניהם, אבל בסך הכל הרוב חברים. נבחרת כאחת מ-100 אנשים המשפיעות על כלכלת ישראל. כן. מדהים. כן, זה באמת מדהים. ותכף אנחנו נדבר על הקשישים, אבל אני רוצה, עשינו ככה תחקיר קטן, אמרנו, מה היית אם לא היית שרה? בואו נראה. האם פגענו? זהו, תומר פיפקו, תודה, תומר. מקסים, מה דעתך? האמת שזו בדיוק התוכנית שלי לפנסיה. אני מתכננת לנהל את ויצו בית הקרם. זה מוסד עם 500 ילדים קטנים, שאני רוצה להגשים להם חלומות ולעשות את זה הכי טוב שאפשר. ואני מאמינה שאפשר, זה מוסד מופת בעיניי, אבל שבנקודה הזו שהילדים קטנים אפשר כל כך להשפיע. אפשר להשפיע, זה בדיוק העניין, נכון. ואתה יודע, לפעמים בא לך להתעסק בבן אדם באופן ישיר, בלי חוקים שבאופן עקיף משפיעים על בני אדם. תגידי, ובאמת הם מדברים על ילדים, ליאור, רוני, עומרי, איך הם מסתדרים בלי אמא? בטח את הרבה שעות מבלה במקומות אחרים. אנחנו מדברים על זה, אנחנו מדברות על זה הרבה בבית, וכל פעם שאני נתקפת ברגשות אשם, והן שומעות אותי כך מדברת עם חברה שאני לא מספיק בבית, אז הן תמיד אומרות לי, אמא, את האמא הכי טובה בעולם, ואנחנו גאות בך, ואל תדברי על עצמך ככה, הן מדהימות. אני באמת זכיתי להרבה גיבוי וכוח מהבית. אוקיי, כיף לשמוע. יש לנו הפתעה קטנה נוספת על הקו. את צריכה לזהות את הקול הבא. אין לילה טוב מאוד לקול הבא. הלו, בסדר. אני מזהה. את מזהה? טדי. טדי זמיר. טדי זמיר, מה שלומך, אנחנו ליבי. רואים אותו. טדי, איזה כיף לראות אותך. אתה רואה אותי? טדי הוא אחד מהמקרים הראשונים שטיפלנו בהם כשיצאנו למאבק נגד עושק הקשישים. זה דבר מטורף, שחברות ביוזמתן פשוט מוצאות דרכים לעשוק כסף, וזה לא שקל שניים, זה 70-80 אלף שקל, נכון? אשתו של טדי, זכרונה לברכה, רותי זמיר, היא נפטרה לו מזמן, נשקה במאות אלפי שקלים, ממש לקחו לה את כל הפנסיה שלה. מטורף. בצורה, באמת, רמסו את כבודה, את ביטחונה האישי, ו... טדי הוא לוחם. אנחנו רואים את טדי הלוחם. טדי, אתה שומע אותנו עכשיו? כן. מה שלומך? איך אני שמחה לראות אותך. מירב. כן, אני כאן. איזה אושר. אני מרגיש טוב ומזכיר אותך בכל הזדמנות. איך הכרנו, ואני עומד עוד עדיין לרשותך, ואם צריך יהיה להופיע לבית המשפט. אנחנו נלחם בהם, אל תדאג. אנחנו בדיוק היום, טדי, העברנו חוק בוועדת הכלכלה נגד החברות האלו.
אנחנו נלך איתם עד הסוף, ואני ממש שמחה לראות אותך. אני מאוד שמח לראות אותך, אמנם בדרך הטלפון, וכל פעם אני מקבל דרישת שלום גם כן ממך, כאשר את מתקשרת למרגלית. טדי היקר, תודה רבה לך. אני לא ראיתי אותך מאז הקורונה, אז אני שמחה שאנחנו מאז כל הסגרים. אני, הלוואי ואני אוכל לבוא ולבקר שוב, ואנחנו מצפים לפומלות שאתה מגדל, הוא מגדל פומלות. אני גם רוצה פומלה, טדי, תשמור לי פומלה. תשמור לי פומלה ותשמור על עצמך, ותודה שהיית איתנו, טדי היקר. אני מקווה שתתראו בקרוב. לסיום משחק קטן, בגלל שאתם נוהגים לדבר הרבה בכנסת שם, במילה, תשובה במילה זה נקרא. אני שואל אותך שאלה, תשובה במילה. אני משתדל. מה היית משנה בחייך? יותר זמן עם הילדות. מילה אחת. מילה. מה היית משנה בחייך? במילה? זמן. זמן, אוקיי, תודה. תמצאת את הלידה. מה היית אומרת לנשיא ארצות הברית? בהצלחה. איזו עצה תתני לפוליטיקאי צעירה? במילה? אפשר יש כמה? תעזור לי. לא לקחת ללב. לא לקחת ללב, לב. לב זה טוב, נבין. לא לקחת ללב. אוקיי. מה את לא מרשה לילדים שלך? לסנוא. יפה. מה הסוד לזוגיות מוצלחת? הערכה. יפה. במה את הכי גאה? משפחה. על מה את מתחרטת? כעס. איך משלבים בין משפחה לקריירה? שותף. מה חסר בכנסת ישראל? שאלה אחרונה. אהבה. יפה מאוד! הייתה לי תחושה שתגידי את זה. וואו, איזה כיף. תודה רבה לך, השרה לשוויון חברתי מירב כהן. בסניקרס, בעקב, בשורש. שיהיה לך בקלות והצלחה. תודה, וברוכים הבאים לירושלים. כיף שהאולפנים שלכם כאן. ברוכים הבאים, נבוא לבקר. תבואו, תבואו. לא דיברנו על התעוררות ועל הרבה דברים, אבל זהו, זמננו קצר, אין מה לעשות. אנחנו עכשיו עם המאמן הלאומי, אלון גל, עם עצות ששוות זהב. לילה טוב מאוד לך, אלון גל, הקואוצ'ר הלאומי. מה שלומך? מה שלומך, גיל יקירי? ברוך השם, השבח לאל. טוב שאתה איתנו, אתה מציל אותנו לקראת סוף השבוע. אנחנו נמצאים בתקופה כלכלית באמת לא פשוטה. הרבה מאיתנו מנסים לחסוך כסף. אני אישית הולך לסופר, אני מגלה פתאום חשבונית כזאת, אתה יודע, לא תכננתי שיופיעו כל המספרים האלה. תן לנו איזה טיפ שיכול למנוע מאיתנו את ההוצאות המיותרות האלה. תראה, נתחיל מזה שרוב מוחלט של בני האדם בינינו, אם אף אחד לא שומע, גם היום בקורונה, אין להם מושג על מה הם מוציאים, כמה הם מוציאים ולמה הם מוציאים מה שהם מוציאים. אנחנו נוטים להסכים על העובדה הזאת? בוודאי, איזה שאלה. עדיין, כמעט מתוך 100% מהמשפחות שאני בא ושואל אותם, אנחנו באים, המאמנים שלנו, שואלים אותם, תגיד, כמה אתה מוציא בחודש? האם אתה יודע בממוצע? מה אחוז הטעות של משפחה ממוצעת בישראל באחוזים, בין האמת לבין מה שהם אומרים? 40? 45? אתה פחות או יותר, בין 25% ל-45% מרחב טעות. עכשיו, זה פסיכי לחלוטין. אז בואו נגיד כמה דברים נורא חשובים. אחד הדברים הכי בעייתיים למשפחות זה מה שהם לא תכננו, ההוצאות הלא מתוכננות, נכון? נכון. פתאום יש לנו, הלך ראש מנוע, הלך זה, זה נקרא הוצאות לא צפויות. קבל טיפ מדהים. מה לא צפוי בזה? שאלה טובה. זה שקרה משהו, אני בטוח לא צפוי. זה שמשהו נשבר או זה, כאילו לא צפוי, צריך לצפות את זה. אבל פופקורנים בזה שהילד פתאום רוצה, או תביא לי עוד טילון, או תביא עוד דברים שאנחנו לא אוכלים בבית, זאת הבעיה. כן, אבל אתה יודע, קודם כל, אני הייתי מתחיל דווקא עם ההורים. נכון, תמיד ההורים מתלוננים שהילד רוצה זה, והילד רוצה זה. איזה בולשיט. זה מתחיל מההורים, תיכנס למשפחה ממוצעת, וכל 4.5 דקות הם מזמינים מסין עוד שטות שהם בחיים שלהם לא השתמשו. ברור. הם קונים בלי קשר בסופר, הולכים כאילו זה גן משחקים, מורידים דברים מהמדפים, כאילו זה בדיחה, ואז הילד חי איפה? חי אצלהם בבית.
אומר, אבל אני רוצה כזה טילון, והוא אומר לו, לא, יש סדר, אנחנו לא קונים כאלה דברים. אז מה עושים? אז אתה מבין שזה שטויות. אז אני הייתי ממליץ להורים להתחיל מזה, שהם יתחילו לדעת מה הם מוציאים ועל מה הם מוציאים, ושיעשו קניות על פי מה שצריך ולא על פי הרעיון, ושיבטלו את כל הקשר עם סין. מה, רשימה? מוכלו לעמוד מול הילד ולהגיד לו, יקירי. מספיק, אתה אומר, כן. אוקיי, תשמע, שאלה לצופנו שומרי השבת, ובכלל, אנשים, הנה עכשיו הגיע שעון חורף, אנחנו בשעון חורף, איך אפשר להספיק את כל הדברים ככה לקראת השבת? יום שישי מתקצר, השבת נכנסת, מרוץ נגד הזמן. מה עושים? איך מתכננים נכון לוז? תשמע, קודם כל, אחת הנטיות המרכזיות של בני אדם זה תמיד להשאיר הכל לסוף, נכון? ברור. הכל לסוף, ברגע האחרון. ואז יש לחץ אטומי, נכנסים לשבת, רוב המשפחות נכנסות, כאילו זה שעון חול מוות נוראי, צריך להספיק את הכל בכמה שעות וכן הלאה. אז הטיפ הגדול הוא, כמו שדיברנו מקודם, גם בכסף זה גם ככה בחיים. בואו, לתכנן את זה כמה ימים לפני, את הדברים שלא חייבים לעשות ביום שישי, בארבע אחרי הצהריים, בשלוש אחרי הצהריים, לעשות אותם ביום רביעי ובשלישי, ולהיכנס לשבת רגוע, לעשות רק מה שצריך. מי ייתן? אוקיי, צריך לתכנן מראש ולעשות רשימה מראש, תרשמו לפניכם. אלון, תודה רבה שהיית איתנו, שתהיה לך שבת נפלאה, סוף שבוע נעים. שבת טובה, מותק. תבורך, צדיק, תודה, תודה רבה לאלון היקר, תהיה איתנו גם בשבוע הבא. מיד אחרינו, עדן הראל המלכה, מערכת את ליטל שמש, מלכת השמש. מחר אנחנו נהיה כאן באותו מקום, אותה שעה, ועד אז תעשו מעשים טובים, תאירו למישהו את היום, גם את הלילה, ותחשבו טוב, ואז יהיה טוב מאוד, אפילו מצוין. לילה טוב מאוד לכם. יצא שכרו בהפסדו. היום הכוונה היא, למרות שכביכול הפסיד, הוא בעצם הרוויח מהעניין. יצא לו רווח. במקור, במסכת אבות, הכוונה הפוכה. שוב אנחנו מזכירים, בעבר התכוונו יצא, פשוטו כמשמעו, יצא, הלך, החוצה נעלם, גורנישט. יצא שכרו בהפסדו, הכוונה, השכר שלו יצא, הלך ואיננו. באיזה הקשר זה במקור? נוח לכעוס ונוח לרצות. כך כתוב, יצא שכרו בהפסדו. אם הוא אחד כזה שבשנייה תופס ג'נן ובקלות נרגע, אז יופי שנרגע, אבל מה שהפסיד בגלל הכעס גדול ממה שהרוויח. יצא שכרו, הלך. קשה לכעוס וקשה לרצות, יצא הפסדו בשכרו. לא מתעצבן בקלות, אבל גם לא סולח בקלות, שזה חבל. עדיין, מה שהוא מרוויח גדול יותר ממה שהוא מפסיד, כי תמיד עדיף לא להתרגז. אז תהיו רגועים. אני בא, חבר'ה, למה לכעוס? למה לכעוס?